שלום חברים, נחמני 59, בניין לשימור, בואו נתחיל. אנחנו נמצאים באזור הקיבוץ, שזה מזרחי לרוטשילד וליהודה הלוי, אזור מאוד מאוד יפה. תראו איך אנחנו עטופים בעצים ירוקים. זה בניין לשימור, ככה שהוא לא ייהרס. אפשר לראות את זה גם במאפיינים בכניסה לבניין. רצפת צמצום ועוד דברים כאלה. יכולים לעבור לדרגות, והנה אנחנו נכנסים לדירה. דירה גדולה לשיפוץ. בואו נתחיל עם הסלון. אנחנו פונים פה לחזית לכיוון דרום, יש לנו גם מזרח וגם מערב, 3 חדרי שינה. בואו נראה חדר ראשון, תציץ להם הטיסה לפה. בואו לחדר השני. יפה מאוד. בואו אחריי נראה את החדר שינה השלישי, כמובן שהוא לשיפוץ, אבל תראו חדרים גדולים של פעם, תקרות מאוד מאוד גבוהות, תראו פה את המאפיין של הדירה. תקרות מאוד גבוהות, 3.32, המטבח מתחבר למרפסת שירות שמתחברת למטבח, למקלחת מהצד השני, בואו ניכנס אליה. הכל פה כמובן לשיפוץ טוטלי, 117 מטר, פה יש גם שירותי אורחים, סך הכל 117 מטר פלדלת, 5,050,000, בואו לראות מפתח במשרד.